אומרים. בוקר טוב, עורכת הדין לאה צימל. את מסנגרת על מחבלים, למשפחותיהם. דמיינתי אותך אחרת לגמרי, גבוהה, כזאת, יותר ג'ברית. תראי, את הזנב ואת השפם של השטן, נשארתי בבית. לא, לא, בכלל לא בקטע. כינו אותך ככה, אבל נכון? שטן וכל מיני כאלה. כן, היו כינויים מכינויים שונים. איזה עוד כינויים היו לך? משנה. בוגדת, שמאלנית, פרקליטת השטן, כל... זה פוגע. כמקובל. זה פוגע בך? לא, יש תקופות שכינויים כאלה מחמאה. אני תמיד קיבלתי את זה בתור מחמאה. יש לך ילדים, לאה? כן. איך הם חיים עם זה? היו תקופות מאוד קשות, אבל... אני חושבת שהקונצנזוס החברתי שינה אותי מפרקליטת השטן ל... עורך הדין של זכויות אדם, בעצם, במשך השנים. והיום אני חושבת שזה די כבוד להיות הילדים שלי. ובעלך? הוא גם פעיל שמאל. אני אגיד לך מה, אני... צד אחד, אני אומרת שטרוריסטים הם בעיניי פושעים לא פחות מאנסים ורוצחים. את קוראת להם טרוריסטים. אנשים אחרים, ועל פי רוב בעולם הממוצע, יקרא להם לוחמי חירות. על אלה ש... לכל פלסטיני שנאבק נגד הכיבוש. עכשיו, באמת, אני, את שואלת אותי, תגני על כל אחד, על כל פלסטיני, שכל פעולה שהוא עשה, יותר מיופייפת, פחות, יותר מעוררת מחלוקת, פחות, אין, זה בכלל לא משנה. ישראלי, אין לו שום מעמד לגיטימי להתווכח עם הפלסטינים, איך הם מנהלים את המאבק שלהם. את נראית לי כמעט מזדהה איתם. אני בשום אופן לא יכולה להבין אותך, אבל זה בסדר, לא? כדאי לך להתחיל לנסות להבין אותי, בגלל שאני מבחינה הזאת, אני העתיד. זאת אומרת, כשהשאלות שהיום עומדות בפרק בפוליטיקה הישראלית ובקיום הישראלי, יעמדו על הפרק עוד הרבה שנים,